ומיד נעבור לשידור חי. פסוק ב'. וידבר אלוהים אל משה, תודה רבה. ויאמר אליו, אני השם. אז עמדנו על זה בפעם שעברה, הסברנו שמשה סבר שהגאולה תמיד מגלה מידה אחת. כן? אומר, או מידת הדין או מידת הרחמים. לכן הוא התלונן. אני באתי לדבר בשמך, דהיינו השם שהודעת לי שהוא שם הוויה, שהוא שם של מידת הרחמים. ועכשיו מתברר שהכל קשה. אני לא חשבתי שזה יהיה קשה. אז איך זה יכול להיות? עונה לו השם, וידבר אלוהים אל משה. אלוהים מידת הדין, אומר לו, אני השם. כן? כלומר, אני באתי בגאולה הזאת להראות שמידת הדין היא בעצמה מידת הרחמים. דהיינו, שהרחמים צומחים מתוך הדין. למה אין לך ספר? אני מלמד מתוך ספר כדי שאנשים יבינו. אם לא קוראים בספר, לא מבינים. כן. מה? כן. לא, יש לו ספר עכשיו. חזר בתשובה מאז. כן. אם כן, וזה הבירור של אמונת הייחוד. שהייחוד אומר שאותו אלוה הפועל בדין הוא האלוה הפועל ברחמים. פסוק ג' שהתחלנו לעסוק בו פעם שעברה. כן? אנחנו בספר שמות, פרק ו', פסוק ג' וירא. נכון? וירא אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב ואל שדי, ושמי השם לא נודעתי להם. אז דיברנו בפעם שעברה על קושי שקיים פה בדברי רש"י. רש"י על המילה וירא מוסיף פירוש נפלא. מה הוא מוסיף? מה אומר רש"י על וירא? אתה לא יודע. אל האה, אתה כן יודע, אל האבות. ואז נשאלה השאלה, מה חידש כאן רש"י? הרי ידענו שאברהם, יצחק ויעקב הם האבות. אם כן, מה ראה רש"י לציין וירא אל האבות? יש כאלה אגב שבהסתמך על הציטוט של רש"י והרמב"ן פירשו את הכל אחרת. שכאילו רש"י רצה לקצר את הציטוט שהוא וירא אל האבות באל שדי. כן? כאילו שבעצם זה לא פירוש של רש"י, אלא זה ציטוט הפסוק בקצרה. כאילו רש"י רצה להגיד וירא אל אברהם יצחק ויעקב באל שדי ולפרש. ואז כיוון שהרש"י רצה לקצר ולא לכתוב אברהם יצחק ויעקב, קיצר ואמר אל האבות באל שדי. ככה אומרים על סמך הציטוט של הרמב"ן את רש"י. כי ברמב"ן רש"י, הוא מצטט את רש"י, כשרש"י כתב, וירא אל אברהם יצחק ויעקב באל שדי. לא מפרש אל האב. אבל קשה לקבל את הדברים האלה, כי הרי רש"י זה לא סתם. אלא לפי מה שהסברנו, הקושי שרש"י בא לתארץ זה שעצם המילה היא קשה. איך יכול להיות וירא? הרי נאמר במפורש, כי לא יראני האדם וחי. והתשובה הייתה, מפני שהם היו אבות, הם זכו לזה. מה זה להיות אבות? האבות זה ההפך מהזהות של הבנים. האב הוא מי שחי עבור ייעוד שלא יתקיים בו, אלא יתקיים אך ורק בזרעו. ואילו הבנים זה מי שמגשים את הייעוד. השאלה היא, מה הם החיים? האם החיים זה הציפייה, או החיים זה ההגשמה? התשובה היא שהחיים זה ההגשמה. ולכן, מי שחי כל כולו למען ציפייה, והוא מוותר מראש על ההגשמה, הוא לא חי. לכן, אין קושי שלא יראני האדם וחי, מכיוון שהם היו אבות, לכן וירא. כן? זאת אומרת, זה המדרגה של האבות, שהם חיים בעולם של הבטחות. אבל זה חלק מהחלק, יש להם גם ציפייה. לא. החלק של הקיום שלי, שבו אני בציפייה, הוא לא חי. זה לא נראה? לא אמור להתאחד באיזשהו שלב? מה אתה מתכוון? הוא חלק מחיה אולי. מה? אולי הוא מחיה. מחיה? מה זה מחיה? כאילו שהוא תומך את החלק. אז אתה רוצה להגיד מחיה. מחיה. כן, מחיה זה משהו אחר. כן.
מחיה. אולי, אבל זה לא נקרא חיים. לכן, למשל, ראינו הפסוק בפרשת וירא, ששם הרי, הקדוש ברוך הוא שאומר כאן וירא, הוא מתייחס לפרשת וירא. נכון, שם כתוב וירא אליו השם, ואלוהים אמרו. ושמנו לב שם, כשלמדנו את פרשת וירא, שלא נאמר למי השם נראה, נכון? למי נראה שם? אליו, נכון? וירא, אתה יודע שכשמשחקים עם עטיפה של סוכריה, זה עושה רעש אדיר. תמיד אחרי חלוקת הסוכריות בבית כנסת, אני מעיר על כך, שהילדים לא יעשו ככה, כי אי אפשר לשמוע את החזן. לא, זה לא פסיכולוגי, זה עושה רעש גדול. אפשר אפילו למדוד את זה. כן. אז אם כן, בפרשת וירא למדנו שכתוב, וירא אליו, בעוד שלפני כן מדובר על אברהם. זאת אומרת שבשעה שהיה הגילוי, הגילוי היה כל כך עליון שנמחקה האישיות הפרטית של אברהם. ברור? כי הוא כל כולו בטל לעומת הגילוי. אגב, מה נאמר שם באותו גילוי? וירא אליו השם. בשביל מה הוא נראה אליו? בשביל לבשר לו על הולדת יצחק. כלומר, כשהאבות הגיעו למדרגה שהם אבות, דהיינו שהם מולידים את הבנים, אז באותה שעה, וירא אליו השם. ההגשמה, הכוונה לרשת את הארץ. לא, הם לא ירשו, הם ישבו בארץ, הם לא ירשו אותה. היא לא הייתה בידיהם. הם היו זרים בה. היא לא הייתה תחת שלטונה. כלומר, ההבטחה האלוהית איננה שאנחנו נהיה בארץ ישראל. ההבטחה האלוהית היא שאנחנו נשלוט בארץ ישראל. כלומר, כשאנחנו מדברים על קיום ההבטחה האלוהית, הכוונה למדינה. יכולים להיות מיליוני יהודים בארץ ישראל, אם אין להם מדינה, זה שום דבר. לא ממש שום דבר, אבל זה לא קיום ההבטחה האלוהית. ההבטחה זה כשיש לך מדינה. אז מזה כבר 57 שנים, ריחם עלינו אלוהי אבותינו וקיים את דברו. נתן לנו את הארץ. לפני כן, היינו בגלות בארץ, אם אפשר לומר. נכון? טוב. עכשיו, מי נראה אל אברהם, יצחק ויעקב? בואו נתבונן כאן. וירא, מי אומר את זה? לא. השם. נכון אומר את זה, נכון? וידבר אלוהים אל משה, ויאמר אליו, אני השם וירא. אז מי נראה? השם. אבל יש פה סתירה עם המשך הפסוק. וירא, אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב באל שדד. אבל אמרת שזה השם שנראה. בואו נראה את רש"י. רגע, אתה מביא בכלל חלק של הפסוק שאני עוד לא יודע שהוא קיים בכלל. אני מנסה להבין את החלק הראשון של הפסוק. החלק הראשון של הפסוק אומר, וירא, ומי שמדבר שם, זה השם, כפי שמוכח מהפסוק הקודם. וירא אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב. אז מה זה באל שדד? בואו נראה מה שרש"י אומר. באל שדי אומר רש"י, הבטחתי מבטחות, ובכולן אמרתי להם, מי זה אמרתי? השם. בכולם אמרתי להם, אני אל שדי. כלומר, אף על פי שזה השם שנראה, אבל אני סיפרתי להם שאני אל שדי. מה זה אל שדי? זה מי שמבטיח הבטחות. אז מי זה השם לפי זה? מקיים. מי שמקיים את ההבטחות. כלומר, אני המקיים את ההבטחות, נראיתי אל האבות וסיפרתי להם שאני אל שדי. כלומר, לא סיפרתי להם שאני השם. הם ידעו שזה אני. כלומר, הם ידעו שזה שם הוויה. אבל הם לא ראו את הקיום של שמתחייב משם הוויה. עכשיו יש פה המשך לפסוק. זה לא כך ברור. מה? אני מיד אסביר. לפי המשך הפסוק הכל יובהר. אז כל מי שמופיע בפסוק של אל שדי יהיה אבות. מה? כן, כן, כן. עכשיו, בואו נראה קצת יותר. ומתוך המשך הפסוק הכל יובהר. ושמי השם, לא נודעתי להם. יש פה קושי דקדוקי. בולט, נכון? היה צריך להיות כתוב, ושמי השם, לא. נודע להם. לא נודע להם, או לא הודעתי להם. נכון? אבל לא, שמי השם לא נודעתי, זה לא עברית. לא נודע להם.
השם השם. לא, אבל צריך להגיד, ושמי השם לא הודעתי להם. הם לא נודעתי, הם לא יודעים אותי. אז צריך להגיד, ושמי השם לא נודע. למה צריך להגיד נודעתי? מה זה התי הזה? ושמי השם לא נודע. תי זה אנוכי. אז זה צריך להיות, ושמי השם לא הודעתי. ואני לא נודעתי להם. כן? צריך להגיד, ואני לא נודעתי להם. אבל שמי השם זה גוף שלישי. לא נודעתי זה גוף ראשון. מובן הקושי? למה? זה שמי של אל שדאי. אני אל שדאי, שמי הוא השם. אבל לא נודעתי להם. אתה מתחיל להתקרב לדברי רש"י. כלומר, בגלל הקושי אתה מתקרב לדברי רש"י. יש פה קושי. זאת אומרת, אם הכוונה הייתה לומר, אני לא הודעתי להם את השם שלי, אז צריך להיות כתוב לא הודעתי. או ובשמי השם לא נודעתי להם, שזה גם אפשרות נוספת, נכון? אז באמת רבי אברהם בן עזרא, כדי לתרץ את הקושי הזה, הסביר שהבית של באל שדאי מכוונת גם למילה שמי. כאילו כתוב ובשמי השם לא נודעתי להם, כאילו בית הוא גורם משותף, צריך לפתוח סוגריים, לכתוב בתוך הסוגריים אל פלוס שמי השם, ואז יוצא באל שדאי ובשמי השם לא נודעתי להם. נכון? ככה רבי אברהם בן עזרא אומר את זה, הוא, על פי העיקרון שהוא משתמש בו בערך ב-50 מקומות בפירושו לתורה, שנקרא מושך עצמו ואחר עמו. הוא אומר שהבית של באל שדאי מכוון גם לעצמו של אל שדאי, וגם לאחר עמו דהיינו שמי השם. ברור? ככה מסביר רבי אברהם בן עזרא, על פי הדקדוק, על פי כללי הדקדוק שלו. רש"י לא אומר כך. רש"י אומר, תסתכלו ברש"י, לא הודעתי אין כתיב כאן, אלא לא נודעתי, לא ניכרתי להם במידה אמיתית שלי, שעליה נקרא שמי השם, נאמן לעמד דבריי, שהרי הבטחתי ולא קיימתי. אז בואו נראה עוד פעם איך רש"י קורא את הפסוק. וירא אל אברהם אל יצחק ואל יעקב באל שדאי. ושמי השם, אבל שמי באמת, זה לא אל שדאי, שמי באמת, זה השם. מי שמקיים את דברו. מסקנה, לא נודעתי להם. ברור? והראיה לדברי רש"י, זה הזקף קטון שנמצא מעל המילה השם, נכון? ושמי השם, מה יש מעל המילה השם? זקף קטון. זקף קטון. נכון שיש שם זקף קטון? אז מה זה זקף קטון? זקף. זה פסיק. אז כאילו נאמר, ויראה לאברהם יצחק וליעקב ואל שדאי. אבל באמת, אתם יודעים, שמי זה השם. מסקנה, לא נודעתי להם. ברור. עכשיו, מה הוא רוצה לומר? הוא רוצה להסביר את ההפרש שיש בין התגובה של משה לתגובה של האבות. שהאבות הבטחתי מבטחות ולא באו בטענות. אבל אתה באת בטענות. למה באת בטענות? כן, אמרתי לך ששמי השם. זאת אומרת שאני עכשיו מקיים את דברי. וראית שיש עיכוב בקיום הדבר. אז לכן יש לך קושי לקבל. מובן? אז גם זה ברור. וגם הקימותי את בריתי איתם לתת להם את ארץ כנען, את ארץ מגוריהם אשר גרו בה. על איזה ברית מדובר כאן? בריתי איתם לתת להם את ארץ כנען. איפה היא מצוינת הברית הזאת בספר בראשית? בוא נבדוק. האם בברית בין הבתרים נאמר שהוא ייתן את ארץ כנען? אם תסתכלו שם, תראו שזה לא. לא כתוב שם שבברית בין הבתרים ניתן את ארץ כנען. שם כתוב לזרעך נתתי את הארץ הזאת. מנהר מצרים עד הנהר הגדול, נהר פרן. איפה מוזכרת ארץ כנען בתור ברית? זה נכון שזה בלך לך, אבל גם ברית בין הבתרים זה בלך לך. בברית המילה, נכון, בפרק י"ז. כלומר, ברית בין הבתרים זה פרק ט"ו, ברית המילה זה פרק י"ז. אז בפרק י"ז כתוב במפורש שהקדוש ברוך הוא מבטיח לך ולזרעך אחריך את כל ארץ מגוריך, את כל ארץ כנען לאחוזת עולם. אז בעצם, כשהקדוש ברוך הוא מדבר פה, הוא מזכיר את פרק י"ז של ספר בראשית. נכון? בפסוק ד'. פסוק ה' אומר משהו אחר.
וגם אני שמעתי את נעקת בני ישראל אשר מצרים מעבידים אותם, ואזכור את בריתי. איזה ברית? ברית בין הבתרים. למה ברית בין הבתרים? כי שם בברית בין הבתרים יש ברית על היציאה מהגלות, נכון? ועבדו מבינו אותם, וגם את הגוי אשר יעבודו על הנוכי, ואחר כן יצאו ביחוש גדול. כלומר, יש פה שתי בריתות. יש ברית המילה, שבה יש הבטחה על ארץ קנען, ויש ברית בין הבתרים, שבה יש הבטחה על הגאולה. זה מובן? זה שני דברים שונים. בואו נסתכל עוד פעם ברש"י. רש"י אומר כך, זה לתת להם את ארץ קנען, לאברהם בפרשת מילה. הנה הוא אומר מפורש. אני קורא כאן ברש"י. לאברהם בפרשת מילה נאמר, אני אל שדי, ונתתי לך ולזרעך אחריך את ארץ מגוריך, ליצחק, כי לך ולזרעך את כל הארצות האל, והקימותי את השבועה שנשבעתי לאברהם אביך. ואותה שבועה שנשבעתי לאברהם באל שדי, אמרתי ליעקב, אני אל שדי פרי ורווה, ואת הארץ אשר וגומר, הרי נדרתי להם, ולא קיימתי. עכשיו, לגבי הפסוק הבא, כמו הפסוק ה', שבו נאמר, וגם אני שמעתי את נעקת בני ישראל, אומר רש"י, כמו שהצבתי והעמדתי הברית, יש עליי לקיים, כן? אשר מצרים מעבידים אותם ואזכור אותו ברית, כי בברית בין הבתרים אמרתי לו, וגם את הגוי אשר יעבודו על הנוכי. אתם רואים שרש"י פה במפורש מפריד בין שתי הבריתות, והברית, הברית של המילה מחייב לתת את ארץ קנען, הברית של בין הבתרים מחייב להוציא אותם ממצרים. עכשיו, יש פה דבר מעניין. אנחנו אם כן לומדים מהי הסיבה שהקדוש ברוך הוא מחליט לשלוח את משה בשביל לקיים את בריתו. מה לא כלול במוטיבציה לשלוח את משה? מתן תורה. כלומר, לפי מה שנאמר כאן, הסיבה של שילוח משה והוצאת ישראל ממצרים איננה כלל וכלל כדי לתת להם את התורה. צריך לזכור את הדבר הזה. בסדר? עכשיו, זה לכאורה סותר את מה שהקדוש ברוך הוא אמר למשה כשהוא שלח אותו לפרעה. משה בא לפני פרעה, מה הוא מבקש? שחמי ועבדוני. הוא נותן שם תוכן דתי לגאולה. כלומר, אנחנו רוצים לצאת ממצרים כי אנחנו רוצים לעבוד את השם. אנחנו דתיים. עכשיו, הקדוש ברוך הוא שולח את משה למי פה? לבני ישראל. נכון? תסתכלו רגע אחד, פסוק ו'. לכן אמור, כלומר מה זה לכן? מכוח שתי הבריתות האלה, אמור לבני ישראל אני השם. מה זאת אומרת אמור לישראל אני השם? הגיע הזמן עכשיו שאני אקיים. אני השם, לא אל שדי כבר. ולכן, מה יקרה בגלל שאני השם? והוצאתי אתכם מתחת צבאות מצרים, והצלתי אתכם מעבודתם, וגאלתי אתכם מזרוע נטויה ובשבטים גדולים, ולקחתי אתכם לי לעם, והייתי לכם אלוהים, וידעתם כי אני השם אלוהיכם המוציא אתכם מתחת סבלות מצרים, והבאתי אתכם אל הארץ אשר נשאתי את ידי, לתת אותה לאברהם, ליצחק וליעקב, ונתתי אותה לכם מורשה. אני השם. זאת אומרת, פה אנחנו רואים שבנאום אל בני ישראל, אין כל זכר לעבודת השם. נכון, איך? איך והייתי לכם אלוהים? כי כל הדר בארץ ישראל, כי מי שיש לו אלוה, הרי הביטוי... סליחה, הביטוי להיות לך לאלוהים וזרעך אחריך מוזכר גם בברית המילה, נכון? בראשית פרק י' ז'. שם הוא אומר, אני עכשיו רוצה לכרות איתך ברית, להיות לך לאלוהים. כותב רש"י, מה זה להיות לך לאלוהים? שכל הדר בארץ ישראל, כי מי שיש לו אלוה. זאת אומרת, כל מקום שהקדוש ברוך הוא אומר, אני אהיה לכם אלוהים, זה קשור לארץ ישראל. זאת אומרת, או לעובדה שאתם בעצמאות מדינית. לא קשור לתורה בכלל. גם פה. עכשיו, אם כך, יש פה סתירה בין דברי משה לפרעה, שזה שיח דתי, לבין דברי משה לבני ישראל, שזה שיח לאומי. ברור? זה אני חושב שזה הדבר מאוד בולט. מה לא? שיח הדתי זה בין משה לפרעה? כן, כשמשה מדבר עם הגויים, הוא מדבר איתו בשיח דתי. יש במסכת כתובות שהקדוש ברוך הוא השביע את ישראל שלא יגלו את הסוד.
כן? כתוב, הקדוש ברוך הוא השביע את ישראל שלא יגלו את הסוד. מה? מסכת כתובות, דף קוף יוד א', עמוד א'. נכון? כתוב שהקדוש ברוך הוא השביע את ישראל שלא יגלו את הסוד. שאלה איזה סוד? יש שם כמה פירושים, רש"י ותוספות. אומר רש"י, שלא יגלו סוד טעמי תורה. אסור לגלות לגויים את הסיבה האמיתית של המצוות. מוזר. מה כל כך מפחיד שם? הרי השבועות האלה שקדוש ברוך הוא משביע, יש שם שורה של שבועות. השבועות האלה הם שבועות שבאות לשמור על זה חוזה, על הגלות. כן? כיוון שהקדוש ברוך הוא חפץ בכך שאנחנו נהיה בגלות איזשהו זמן, צריך להסדיר את החוזה של הגלות לפי סעיפים שיאפשרו לגלות להתקיים. כנראה שאם אנחנו נגלה לגויים את הסוד של המצוות, טעמי תורה, אז הגלות תהיה בלתי אפשרית. נביא לדוגמה. גוי מזמין אותי אליו הביתה, אומר לו, אומר לי, שלום לך, בוא תשתה יין. מה אני אומר לו? אי אפשר. למה? מה הסיבה האמיתית? לא רוצה להתחתן עם הבת שלך. כן, זה הסיבה האמיתית. כן? אז זה מה שחזל אומר. למה גזרו על יין של גויים? כדי שלא נתחתן עם הבנות שלהם. לא פשוט. ואם נתחתן עם הבנות שלהם, נגיע לעבודה זרה, לא רוצים לעבודה זרה, שלום. אבל, מה אני אגיד לגוי? אם אני אגיד לו את זה, אני אגיד, אז אתה בן לאומה אחרת, אז מה אתה עושה אצלי? תחזור לארצך. תחזור לארץ ישראל, מה אתה עושה אצלי? אז מה אני צריך להסביר לגוי? כשהוא בא לתת לי יין ואני לא יכול לשתות, מה אני אומר לו? זה מסיבות דתיות. אני משקר לו. הסיבה האמיתית היא לאומית. כן? כדי לא להתבולל בו. מה שאני מוכר לו, שזה דבר דתי. אני לא יכול לשתות מסיבות דתיות. סיבות דתיות זה דבר שמכבדים אותו. כלומר, יש לי סכרת. אז מה אתה רוצה ל... אני לא יכול, הייתי מאוד רוצה לשתות אצלך, אבל יש לי סכרת. אז כל אחד יש לו המחלה שלו. אחד זה הסכרת, השני זה שהוא דתי. אז מתחשבים. כן, יש גם, למשל, בהסתדרות העובדים לארץ ישראל, יש מחלקה לסיפוק צורכי דת. כלומר, צריך להתחשב בצרכים של העובדים. יש עובדים מסכנים שיש להם סכרת, יש עובדים מסכנים שהם דתיים, ולכן צריך לספק לכל אחד מה שהוא צריך. למי שיש לו סכרת, אינסולין, ולמי שדתי, תפילין. כן, כל אחד מקבל משהו אחר. יש תפילין שמחולקים על ידי ההסתדרות. ואפילו ראיתי פעם ש"ס. ש"ס זה מחולק על ידי ההסתדרות לעובדים הדתיים. אז זה מה שנאמר כאן. שכלפי הגויים אתה צריך לספר שזה דתי. כי הם אינם יכולים להבין את היסוד הלאומי שבישראל. אבל כשהיהודי מתחיל להאמין שהיציאה שלו היא מטעמים דתיים, יש בעיה. בגלל שבמקום לקבל על עצמו איזשהו ייעוד כללי, הוא מקבל על עצמו ייעוד פרטי. מובן? הדת הרי זה שייך לפרט. הלאום זה שייך לכלל. מה יותר גדול? הלאום לפי זה. וידבר משה כן אל בני ישראל, ולא שמרו אל משה. מקוצר רוח ומעבודה קשה. אבל ברור שמשה בא בשביל הדבר הזה. כן. לא הבנתי למה דת זה דבר לפרט. יש הרבה דברים דתיים לכאורה שהם לכלל ישראל. הדת מיועדת לכך שהיא תהפוך את היחיד לקדוש. אם אתה תקיים את מצוות הדת, אני אקיים מצוות הדת, אני אהיה קדוש, אתה תהיה קדוש. כולנו נקיים, כולנו נהיה קדושים. כן, כתוב, קדושים תהיו. כתוב מפורש. כן, אז זאת אומרת, שהמטרה של האדם הדתי, בסופו של דבר, זה העולם הבא שלו. אז הוא מוכן לעזור לזולת, אבל בסופו של דבר התוצאה היא הפרט. מה שאין כן הלאומיות היא מלכתחילה מוגדרת על פי הכלל. כן. כן, נו. זה מה שהוא אומר. במרפסת? כן. מתי דיברתי במרפסת? במרפסת של הרב, בבית הרב. במרפסת? כותלי מרפסת. אני לא זוכר שדיברנו במרפסת בזמן האחרון. טוב, לא משנה, נו. מה המרפסת? מה המרפסת?
טוב, נו. אני לא בדיוק מבין מה כתוב, אני לא זוכר מה כתוב שם, אני לא בדיוק מבין מה שאתה אומר עכשיו. אתה אומר באיגרת קוף כף זין? כן, אבל זה לא ב... אין פה את זה. למה אין פה? איגרות? לא איגרות, זה לא איגרות. בשמונה קבצים קוף כף זין? קוף כף זין. אבל באיזה קובץ? קובץ א', ב', ג', ד', ה', קובץ? קופנון זין. זה משהו אחר. כן, קופנון זין. נכון, זה בדיוק זה. כן, כן, זה. כן. אבל זה לא במרפסת. זה היה גם במרפסת. שדיברנו על לוויתן ושור הבא. זה היה במרפסת? זה היה גם. מתי זה היה? שאכלנו שם. טוב, מה אתה אומר? ספגטי? טוב, בסדר. כן, מה אתה אומר? כי פרעו לא מסוגל לוותר על זה. פרעו מבין מה זה צרכים דתיים, אבל הוא איננו מבין מה זה צרכים לאומיים של האומה. הרי האומה הישראלית לא קיימת, היא בטלה, היא אומה של עבדים, היא משועבדת למצרים. אז אין סיבה להתיר את זה. גם תראה, כשמשל ברוסיה הצריסטית, כשקמה תנועת חובבי ציון, אז איך הצדיקו את זה מול השלטון הרוסי? אמרו, אנחנו אוספים כסף כדי לקיים מושבות בארץ ישראל, כי יש לנו חיבה דתית אל המקום הזה. אבל הנציב מוולוז'ין אמר, אסור לדבר בענייני לאומיות עכשיו, זה מסוכן. זה מסוכן כי הצער יעשה לנו בעיות על זה. גם פה שזה שם בשם השם? בשם השם בתור עבודה. אבל הם לא רוצים, אבל הם פרעו צריך להסכים שיצאו קודם כל. דבר ראשון, הוא ייתן לנו רשות ללכת להר סיני, שמה לעבוד. בסדר, הוא ייתן לנו רשות. אחרי זה נחזור, אחרי זה נדבר. קודם כל נתחיל עם זה. בסדר? אגב, קרה אותו דבר באמנציפציה של היהודים. היהודים קיבלו שוויון זכויות בארצות שבהם הם היו. אמרו להם הגויים, אתם רוצים שוויון זכויות? אין בעיה. תהיו אזרחי המדינות שבהם אתם חיים. צרפת, גרמניה, אנגליה וכדומה, איטליה. תהיו אזרחים, אבל אז אתם חדלים להיות אומה אחרת. אתם חלק מן האומה הצרפתית או האומה הגרמנית וכדומה. או? עכשיו, מה אנחנו סיפרנו לגויים? שיקרנו להם. אמרנו להם, זה נכון, אנחנו אזרחי המדינות שלכם, כי רצינו שוויון זכויות. עכשיו, לא יכולנו להגיד לגויים, אנחנו מתכוונים רק עד 48, אחרי זה אנחנו מפרקים את זה. ואז היהודים, מרוב שהם שיקרו, גם התחילו להאמין לשקר של עצמם. הם האמינו שהם אזרחי אותן המדינות. בדיוק, גם אני בן דת משה. והדבר הזה הוא מסוכן מאוד, כי מבחינה תנכית, להיות שייך לאומה אחרת זה לעבוד אלוהים אחרים. זה עבודה זרה, כפשוטו. כן. כן, אבל היא בתוך הארץ הזאת. כלומר, יש ייעוד אחר לארץ הזאת ולארץ כנען. ארץ כנען יש לה ייעוד דתי. קדושתי, יותר נכון, מקדשי, נדעי. מקדשי, אפשר להוכיח את זה מהספרי. ואילו הארץ הזאת יש לה ייעוד אוניברסלי, לאומי. נכון, נכון. לכן יש שני אופנים איך לצייר את המפה של הארץ, ולפי זה יש גם שני מרכזים לארץ. אם זה ארץ כנען, המרכז של הארץ זה שכם. אם זאת הארץ הזאת, המרכז של הארץ זה יריחו. כן? צריך פעם ללמוד את זה. עכשיו בואו נחזור לפסוק, לא, לפני כן, פסוק ח'. והבאתי אתכם אל הארץ אשר נשאתי את ידי לתת אותה לאברהם, יצחק וליעקב, ונתתי אותה לכם מורשה, אני השם. האם הקדוש ברוך הוא קיים את הפסוק הזה? הוא לא קיים. יש פה בעיה. כי אם נסתכל בפסוק ו', כתוב, לכן אמור לבני ישראל. מה זה לכן? על פי אותה שבועה, אומר רש"י.
אפילו בחזל יש ביטוי שלכן לשון שבועה הוא. שבוע צריך לקיים או לא צריך לקיים? צריך. אז אם הקדוש ברוך עכשיו נשבע שהוא יוציא את הדור של משה ממצרים וייתן להם את הארץ, אז הוא חייב לקיים. והוא לא קיים. הוא לא קיים. הרי מתו במדבר כולם. לא כולם. היי באמת. שניים נשארו. שניים זה... השם גם. מה? השם. היי באמת. כתוב לבני ישראל, לא לבנות ישראל. כן? היי באמת. זה מה אנחנו עושים? זה בגץ? מה זה? לא, באמת יש פה קושי. להם הוא לבנה, זה אותו עניין. לא, צריך לומר פסוק זין. פסוק זין מתארץ את הכל. יש פה התניה, ולקחתי אתכם לי לעם והייתי לכם לאלוהים, וידעתם כי אני השם אלוהיכם המוציא אתכם מתחת צבלות מצרים והבאתי אתכם אל הארץ. יש תנאי, אתם צריכים לדעת מי יוציא אתכם. אם תדעו מי יוציא אתכם, אז גם הבאתי אתכם אל הארץ. הבאתי אתכם אל הארץ. מובן? אבל בלי זה, זה לא עובד. עכשיו יש פה שאלה, מה זה לדעת שהשם הוא המוציא? יש למשל בימינו התלבטות דומה, אני רגיל לדבר על זה, לגבי מי הקים את המדינה. אז יש שני אופני כפירה ביחס לנושא הזה. הכפירה הראשונה היא הכפירה החילונית. הכפירה החילונית אומרת, לא אלוהים הקים את מדינת ישראל כי אם הפלמח. זה טענה אחת. יש כפירה דתית. הכפירה הדתית אומרת, זה לא, וכי זה הקדוש ברוך הוא שהקים את המדינה? איזה הפלמח? מובן? כלומר, לא משנה באיזה סגנון אתה אומר את זה, זה כפירה וזה כפירה. יכול להיות כפירה ממוטיבציה לאומית, יכול להיות כפירה ממוטיבציה דתית. אתה לא מודה בזה שהשם הוא זה שהקים את המדינה. מובן? אז זה בדיוק התביעה גם פה. מי הוציא אותנו ממצרים? אולי משה. אולי פרעה, אולי עצמנו, אולי נחשון בן עמינדב. מי השם שהוציא אותנו? זה השם שהוציא אותנו? פתאום. כלומר, הדבר הזה דורש בירור. לכן, באמת, בחז"ל אמרו, ולקחתי אתכם מלעם והייתי לכם אלוהים, התקיים במעמד הר סיני. מה נאמר בהר סיני? אנוכי השם אלוהיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים. אני עכשיו מגלה לך מי זה שהוציא אותך. וידעתם כי אני השם המוציא אתכם מתחת צבלות מצרים. ואנחנו רואים לאורך כל 40 השנה במדבר, שיש לבני ישראל קושי להאמין שהשם הוא המוציא אותם. אותו דבר בחטא המרגלים, הרי חטא המרגלים הוא זה שהשאיר אותם במדבר. כי הם אמרו, השם לא איתנו. הרי כל הוויכוח בין יהושע וכלב לבין שאר המרגלים, זה אם השם איתנו או לא השם איתנו. לא. לכן אומר הקדוש ברוך הוא, אני פה מתנה משהו. אתם צריכים לדעת כי אני השם המוציא אתכם, ואז אני אקיים את הברית של הבאתכם אל הארץ בדור הזה. אם לא, זה יידחה. כן. אמרת יש שני תנאים? אמרת שידעו את השם? לא, זה התנאי הכי. לא. אמרתי שיש שני אופני כפירה. אבל זה אותה כפירה בעצם. יוצא לפי זה שהמבחן לירושת הארץ זה לומר הלל ביום העצמאות. נכון? אם אתה אומר הלל ביום העצמאות, אתה מודה שהשם הוא זה שהקים את המדינה. ואז אתה יכול לרשת את הארץ. זה הולך ביחד. כן. זה שהשם הוציא אותם, הידיעה שהוציא אותם, זה לא אומר שהוא יכניס אותם. זאת אומרת, יכול להיות לא, זה מה שהוא אומר. אם תדעו שאני המוציא, אז אני מביא אתכם אל הארץ, כי אז יש סיכוי שתבינו שאני המביא. לא. והראיה שבחטא המרגלים הם אומרים ניתנה ראש ונשובה מצרים. אז הם אומרים שמשה הוא זה שהוציא, לא השם. למה הוצאתם אותנו מארץ מצרים? כל הזמן, למה הוצאתם אותנו? וידעתם זה בוודאי שזה תנאי מסיבה פשוטה. כי הידיעה היא פונקציה של היודע. היא תלויה ביודע. והוצאתי והצלתי וגאלתי ולקחתי, כל זה תלוי בי. בוודאי שאני צריך לדעת.
אז זה נאמר כשורה. זה בלתיין, כי אז יחסר משהו, תחסר לבנה. אם אתם לא תדעו, אני לא יכול להמשיך את הטקסט. לא, אבל אם אני לקחתי אתכם בידיעה והייתי לכם לאלוהים, אז גם בתוך זה... לא, אז למה אני צריך לכתוב ידעתם? אם אתה אומר שהידיעה היא תוצאה הכרחית של ולקחתי והייתי לכם אלוהים, אז ממילא וידעתם, למה צריך לכתוב את זה? אלא משמע מכאן שזה דבר נוסף, שהוא לא בארבע לשונות של גאולה, אגב. הוא לא מנוי בלשונות של גאולה, כי זה דבר שתלוי בי. נכון, זה הסיבה שלא מונים את והבאתי. במה זכו הכופרים להיכנס לארץ? בזכות החוצפה. כן, הגמרא אומרת, חוצפה מלכותה בלטגה. כלומר, חוצפה זה מלכות בלי כתר. מישהו שפועל בלי סמכות. אגב, מעניין, אחרי חטא המרגלים, אני אסביר לך בדיוק, אחרי חטא המרגלים, כי הגמרא אומרת, חוצפה אפילו כלפי שמיה מהניה, חוצפה מועילה אפילו לפני הקדוש ברוך הוא. למה? כי החוצפה זה מגלה את הקודש העצמי של האדם. הוא חצוף, לא מבקש רשות מאף אחד. סימן שהוא מרגיש שיש לו איזושהי זכות בפנים. לא? הרי מיד אחרי חטא המרגלים, יש פרשה מוזרה, פרשת המעפילים. מכיר פרשת המעפילים? משה אומר לבני ישראל, תיכנסו לארץ. אומרים, לארץ תהיים. אהה, ככה? העונש שלכם זה יהיה שלא תיכנסו לארץ. אז זה בדיוק מה שרצינו. מה הבעיה? ואז שומעים את זה קבוצת אנשים, המעפילים, אומרים, אוי ואבוי, זה נורא. בואו ניכנס לארץ, ואיננו ועלינו אל המקום אשר אמר השם, כי חטאנו. אתם רוצים לחזור בתשובה? לחזור בתשובה זה לעשות מה שהשם אומר. עכשיו השם אומר לא להיכנס. אז מה זה להיות ירא שמיים עכשיו? זה שלא להיכנס, אז למה הם נכנסים? ואז התגובה של משה היא גם מוזרה מאוד. מה אומר להם משה? למה זה תמרו את פי השם? והיא לא תצלח. מה זה והיא לא תצלח? ואם זה כן היה מצליח, זה היה בסדר? אלא אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, כל מה שיאמר לך בעל הבית, עשה חוץ, מצא. חשבו המעפילים שהאיסור להיכנס לארץ הוא בכלל צא. ואז לא צריך לשמוע לבעל הבית, אלא צריך להיכנס לארץ. כאילו שהאיסור להיכנס לארץ הוא מבחן, האם הם בכל זאת יבואו. אמר להם משה, מה שאתם אומרים זה נכון, אבל לא היום. למה זה תמרו את פי השם? והיא לא תצלח עכשיו, היא תצלח פעם אחרת. מתי? בעקבדה דמשיכה וכו'. בסדר? אז מכוח החוצפה, באו הכופרים לארץ. כמו שכתוב, מה פרצת? עליך פרץ. כן? שפרץ וזרח, אז שם הפרץ הוא זה שמביא את המשיח, כי הוא פרץ את הגבולות. לא שאל אף אחד. טוב, שלום.